שיעור 165, המשך הבדל ההשתדלות בין רוחני לגשמי, ושני סיפורים מיוחדים. רב אברום מוישה קולר מגיע בחלום ומבקש תיקון. הוא מעשה פלא על ידי בעל הקיצור שולחן ערוך. שלושה יהודים למדו בספר הקדוש קיצור שולחן ערוך, וזכו לישועה מתוקה ביום היורצייט. בעזרת השם יזבורך, שיעור 165, קוף סמך ה', כך סנגור הודור. כשמתחזקים בשער הביטוחן, כל שורה של חיזוק של אמונה וביטוחן, זה חיזוק מהודר, וסנגור מהודר, שזה ישמש לנו רק לטובה ולברכה. עמוד שין עין ווב בשער הביטוחן, הדרוכה בפרק ד', שרבינו בחי בן יוסף מדריך את כלל ישראל איך לגשת בצורה הנכונה עם הכוונות הנכונות בכל עניין של בחירה והשתדלות והשלמה, וההבדל בין רוחני לגשמי. ההבדל הראשון הוא כבר אמר לנו בשיעורים הקודמים, למדנו את זה בשיעור מ-162-3-4, למדנו שבדברים רוחניים אז הבחירה וההשתדלות השם מצווה אותנו שאנחנו נבחר את זה, ואחרי זה, אחרי שעושים את ההשתדלות על דבר רוחני, הפעולות שעושים כאן והתועלת זה שם למעלה, אז מתחננים יהי רצון שמה שבחרתי והאחרונות מה שעשיתי יהיה רצון שיעבור בשלום, ואם עבר בשלום המקים מקבלים שלוש מזכורות, ואם לא נגמר המעשה אז מקבלים שתי מזכורות על הבחירה ועל ההשתדלות. לא צריך לעניין אותנו ולא צריכים להצטער למה לא יצא לפועל, כי זה לא שייך אלינו בכלל. זה בדברים רוחניים. בדברים גשמיים, מכיוון שאנחנו לא יודעים בכלל האם הולכים בדרך הנכונה, אם זה דבר טוב או לא, אז צריכים לבטוח בשם שהוא יבחר לנו והוא יזמין לנו את ההשתדלות והוא ישלים לנו את כל צורכנו על צד הטוב ביותר, אבל אז צריכים להתפלל בהתחלה, עוד לפני הבחירה. כך הוא לימד אותנו, ואומר לנו עכשיו עוד טעם ועויד, בעמוד שין ווב, כי עניון היו אוילום, הדברים הגשמיים, כל הפעולות שכל אחד עושה מדי יום ביומו, ואם זה פעולות כאלו שאין בזה צד רוחני, צריכים פשוט לסדר את העניינים האלו, יש שתשוב הסיבה המשובחת מגונה, והמגונה משובחת. הרי האם יש אדם אחד בעולם שהוא בטוח 1,000,000% שמהפעולה הזו, אם הוא יעשה את זה, אז ודאי ובוודאי שזה יצליח? אין אף אחד. כל זמן שאין נביא מלמעלה או מלאך שאומר לנו, אז לא יודעים. ויודעים טוב מאוד, אין צורך בדוגמאות הפעם. כי כל אחד כשלומד את זה, יכול לעשות לעצמו ספר שלם מה שעבר עליו. ילדים ובחורים ובפרט נשואים, כשיש בבית הקטנים עם הגדולים ושיש הרבה פעולות, כמה פעמים כמעט מדי יום ביומו דברים גשמיים שחשבנו שרוצים לעשות פעולה שזה נקרא כאן סיבה משובחת, ואחר כך התברר אחרי שעשינו את זה שזה ההפך ממשובחת, מגונה. לא חייב להיות ממש מגונה שיש בושות מזה, אבל רצינו לעשות, רצינו לעבוד, רצינו ללכת בשביל לסדר איזה עניין מסוים שזה לטובתנו ולהצלחתנו, כך זה נראה בעיני בשר, בסוף התברר שזה מגונה. אז לפעמים אדם זוכה שאחרי דקה, שתיים, אחרי כמה דקות, כבר התברר לו שזה לא בסדר, אז הוא עצר, אז הוא מבין את הרמז מלמעלה, תתפלל ותבטח בשם, אל תגיד כוי חיווי צמיודי, אני בטוח שכאן יהיה 100% הצלחה. לפעמים אבל לצערנו קורה שנותנים מלמעלה רשות לבן אדם, נו, אתה סומך עליך? אתה אומר שמאה אחוז כוי חיווי צמיודי, העשר אצבעות שלך בטח יסדר את העניין? לפעמים נותנים לו לעבוד כמה וכמה שעות, לפעמים ימים ולילות
וחודשים, ולפעמים אפילו כמה שנים, הוא בנה פרויקט בניין, והוא השקיע ועבד והוא עשה, הוא בטוח שזה יצליח, אפילו שהוא אומר באמצע בעזרת השם, אבל הוא כל כך בטוח שהוא הולך בדרך הנכונה, הוא בכלל לא השקיע בתפילה, הוא לא השקיע בביטוחן, בסוף מתברר שהפרויקט שעבד על זה כמה וכמה שנים, הלך לטמיון ופשט את הרגל, ומתברר שהכל הוא יגע לריק. כך אומר כאן הרבה, שתשוב הסיבה המשובחת מגונה, ולפעמים זה בדיוק הפוך, והמגונה משובחת. לפעמים רואים גם כן שבלית ברירה, הוא בוחר הרע מכולם זה נקרא, יש לו כמה ברירות איפה ללכת, איפה לנסוע, ובעיקר אומרים לו שאם תיסע מכאן יהיה רק פקק של רבע שעה, ומכאן 20 דקות, וכאן חצי שעה, אז אין לו ברירה, הוא הולך מכאן ומכאן, הוא לא היה רוצה ללכת מכאן, אבל הוא בוחר לעצמו דבר גשמי, שזה נראה מגונה שכאן אין לו ברירה, והוא יעשה את הדבר הזה. ובסוף מתברר ההפך, שכאן זה משובח, היא כל כך הרבה סיפורים יש מימי המצוקה, מימי המלחמות, שכל מיני סיפורים שקורים, שאנשים התחבו באמצע מלחמה, בבור מסוים, ובכאלו מקומות, אז זה נקרא שהוא עושה דבר מגונה, זאת אומרת, הוא עכשיו לא היה רוצה להיות במצב כזה, אבל אין לו ברירה, אחר כך התברר שכאן היה הצלת חייו, כאן הוא ניצול בכלל, אם היה הולך שמה, אז אלו כבר לא נמצאים בכלל כאן, הם כבר שבורים ורצוצים, פה הוא נשאר שלם, יש כל כך הרבה דוגמאות מהקל אל הכבד, מאז ומקדם ומהיום יום, והמגונה משובחת, אז בדברים גשמיים אין דבר שזה 100%, אין כזה דבר, אז מה עושים? הרי אני חייב לסדר את זה, אז מה אתה רוצה ממני? אומר לנו הרב, הוא מלמד אותנו, בדבר גשמי, אז מן הדין עלינו שנבטח בשם עוד בהתחלה, עוד לפני הבחירה, ותגיד רבני שלום, אני לא יודע מה טוב בשבילי, אין איתנו יודע עד מה, אז אני בוטח עליך ואני שמח עליך שאתה תבחר ותזמין לי את ההשתדלות על צורה הנכונה והטוב ביותר, ויינה מצליח דרכי אשר אנוכי הולך, ואחר כך, איך שזה הולך, אתה יודע שהשם הצליח דרכך, ותתפלל כבר מההתחלה. זה בדבר גשמי. אך, האבוידו ואוהבירו, אינום כן. עניינים של מצווה ועבירה, זה דבר אחר לגמרי. אומר הרבה, כי המגונה והמשובח מהם לא יעתק מעניינו ולא יתחלף לעולם. אין כזה מושג שאדם יעשה מצווה, שזה 100% מצווה, ויום אחד יתברר שזה אווירה. אין כזה מושג. אל תשמע לכל זה. אין כזה דבר שממצווה יוצא אווירה. וכן ההפך, שהייצור מפתה לפעמים לעשות אווירה, ואומר, כן, כן, תעשה את זה, כי תזכה מכאן יצא מצווה. אין כזה דבר. מי שאומר את זה, זה רק הייצור הרע. כאן כתוב לא יעתק מעניינו, זה לא זז אחד מן השני, לא יתחלף לעולם. אז אם כך, אדם שעושה מצווה, אז הוא בטוח שהוא בוחר בדבר טוב, הוא עושה דבר טוב, הוא יכול להיות רגוע, הוא עושה עכשיו מצווה. כל מפורש אומר כאן, הוא מתבטא בצורה אחרת, יש פירוש טויב הלבונוין, הוא אומר כך, הסיבה המשובחת מגונה, שאף על פי, שלפי הנראה, היא טובה, אפשר שאחריתה יהיה בדיוק ההפך מטוב. אז איך אתה יודע בדבר גשמי שזה בטוח טוב? אי אפשר לדעת. וכן להפך, מה שנראה רע ומר בעיני האדם, לפעמים עושים איזו פעולה שאין ברירה, ונראה לו שזה רע ומר, אולי תהיה לו הדבר הזה בסופו לתשועה ולפליטה גדולה. יש כאלו סיפורים, יש המון דברים כאלו, חיי היום יום. המפורש מרפא לנפש אומר כך, ועוד, איך נוכל להעמיס על דתנו לבחור במסע ומתן זה, או בזאת המלאכה? כי כמה פעמים נמצא שהאחד נתעשר במלאכה זו, או בסחורה זו המשובחת אצלו, שני חברים, שני שכנים, עובדים ביחד, עושים אותם פעולה גשמית, אחד נתעשר במלאכה זו והוא הצליח בסחורה זו, הכל משובח, הכל בסדר 100%, והשני, אותו דבר, אין בידו מאומה מזאת המלאכה, ומסע ומתן זה
ומגונה אצלו. איך ייתכן? אם כן, אומר המפל הנפש, אין איתנו יודע עד מה. אז מה עושים? הרי צריכים לעשות את הפעולות. אז רק מה שהשם יתברך נתן בליבנו לטוב לנו. זה בדברים גשמיים. תבטח על השם שהוא ידריך אותה בדרך הנכונה. אין בזה בכלל דעת שלי פרטי. כמובן צריכים לעשות ולבחור על צד הטוב ביותר. יחד עם זאת לדעת ויודעתו כי הוא אנויסין לחוקוי אחלס וסחויל קוראים תקף ופרשס עקב. מה אומר התרגום? הוא יויב לוח עיצו למקני ניכסין. השם מתברך, הוא נותן את העיצה איך לקבות הנכסים. כשעושים פעולה גשמית ויודעים שאני לא עושה את זה, אני רק צריך לבצע, להוציא לפועל, להעביר, להיות הצינור, וכבר בוטחים מההתחלה על השם, או מתפללים כבר בהתחלה שהשם יתברך יבחר לנו וישלים לנו את הדבר, זה נקרא בסדר. אחר כך אם יצא משהו להיפך מהרצון שלי, הוא כבר לא מצטער, כי זה לא שייך. זה שייך אצלי, אני לא עשיתי את זה. הייתי השליח לעשות, והשם יתברך כבר ידע שכך וכך יהיה, אז בטח זה לטובתי. אבל במצווה לא אומרים כך, מעשה יואב וידו, אומר המפל הנפש, מה שהוא בטוב, דהיינו, עשיית המצוות, הוא טוב לעולם ולא ישתנה, ממצווה יוצא רק דבר טוב. וכשהיצר מפתה מהעבירה לעשות כדי שיצא משם מצווה, זה לא נכון. העבירות, הוא אומר, הם רעים לעולם, לא יוצא מזה דבר מצווה. כך מפרש המפל הנפש. המפרש מנוח הלבובויס, הוא הולך מכיוון קצת דוגמה אחרת, הוא אומר, הסיבה המשובחת מגונה, והמגונה משובחת, אומר כגון, יש מלאכות שזה נקרא מלאכה בזויה. אותה מלאכה היא מגונה לגדול, אדם מכובד, זה מגונה בשבילו אם הוא יעשה את זה, והיא משובחת לפחות. יש אנשים שבאמת הוא רוצה לעבוד, הוא רוצה לנקות את הרחוב, הוא עובד בפח השפעה. ועל אדם מכובד, אותו עבודה, אמנם זה מאוד מפרנס, הוא יכול להרוויח הרבה מאוד, אבל אותה מלאכה, זה בשביל זה משובח, בשביל השני זה מגונה. לפעמים אומר גם לגדול משובחת במקום צורך ודוחק גדול, אין לו ברירה. לפעמים אדם מכובד גם עושה דבר שזה לא כל כך מכובד שלו. כי עכשיו דוחק גדול, אם הוא נמצא באיזה מקום ואין לו ברירה, אז הוא יעשה את זה. אבל המצווה והעבירה שווה לכל, בכל זמן, בכל עת ובכל מקום. זה מה שאמרנו מקודם, זה דברים גשמיים. במצווה ועבירס, שובל הכל, הקוטן כגודל, הנושים, נושים וטף, כולם יודעים ברור. מקיימים מצווה, המצווה זה לכולם מצווה. וכשיש עבירה חד ושלום, אז זה גם כן, לכולם זה לא טוב. בכל עשי ובכל מקום. יש עוד מפורש, נקרא נעדור בקודש. הוא אומר כך, בעניין העולם, הדברים הגשמיים, הדין עלינו שנבטח בשם יתברך, שישים בליבנו הבחירה להתעסקות העולם, שהשם יתברך יעזור לנו לבחור הדבר מה שזה נכון לנו, שלא למראה עינינו נשפוט לבחור בעניין שהוא נראה לנו בשובח וקרוב לשכר. שאני לא יהיה המחליט והקובע, כי אפשר שישוב מגונה ויגיעתו לריק. וכן להפך, במגונה מהם לפי ראות עינינו, אדם עושה לפעמים בלית ברירה הדבר שהוא לא היה רוצה לעשות את זה, אין לו ברירה, הוא נכנס למקום שזה נראה מגונה, אבל אין לו ברירה, אבל זה לא ראיה ששם יהיה לא בסדר. לא נוכל לדחות שום עסק מלבחור בו, אולי ישוב משובח וטוב. יכול להיות שאם אין לך ברירה כרגע, אז אתה מתעסק בזה. הייתי רוצה מקום יותר טוב, אבל אחר כך אולי מתברר שכאן יהיה משובח והכי טוב. אז בגלל זה הוא אומר לכן, בענייני התעסקות העולם הזה, ראוי לנו לבטוח בשם יתברך שהוא יורה לנו לבחור הדרך אשר נלך בו, ואת המעשה אשר נעשה, כמו שכותב בתהילים, למד זיין, גויל על השם דרכךו, ובטח או לא, והוא יעשה. בדברים הגשמיים, תגלגל את זה, תן את זה על השם, ובטח או לא, והעיקר מה שהתפקיד שלנו, והוא יעשה. מה שאין כן בעניין הם הרוחניים, אוי לו מבוא, המגונה בעבירו, והמשובוך במצווה, זה לא יעתק מענייננו ולא יתחלף. הוא
אומר, לא יחליף הקהיל ולא ימיר דצוי, הן בגמול, הן באוינש, כמו שכסו בתויר. הגמול והאוינש, השכר, הרווח והאונש, זה לפי המעשים הפעולות וההפסד והשכר ידועים וברורים לכולם. איך כתוב בסוף התויר, הוא בוחר אותו בחיים, הדבר תלוי בך, אם תבחור ללכת בדרך טובים, ודאי, אז אתה בוחר בדבר טוב, בדבר מוצלח. אז הסיכום שלמדנו כאן, כשהרבי מדריך לכל אחד שמפעולה טובה, אז בטח יוצא דבר טוב, ולא כל פעם מה שנראה לעין בהתחלה, אז זה יהיה הסוף. המפורשים גם אומרים דוגמה מיוסף הצדיק. מי שלומד פעם ראשונה פרשת וישב מקיץ והיגש, אז הוא מאוד שבור ורצוץ. תראה כמה משברים קורה כאן עם יוסף הצדיק, עם האחים, מה שקורה כאן. מה כתוב בסיכום, בסוף, חומש בראשית, בפרשת ויחי? יוסף הצדיק אומר לאחים שלו, ואתם חשבתם עליי לרעה, אבל הוא מוסיף, אלוקים חשבה לטובה. השם יתברך, הוא חשב את זה לטובה. אז נראה באמת שהכל היה רע ומר וצרות צרורות. זה הכל באמצע, באמצע הניתוח. אבל זה היה ההכנה שיוסף הוא יהיה המושל, עכשיו הוא זון ומפרנס, הוא השליח לחלקל את כל המשפחה, האבא וכל יוצא חלציו. זה נקרא, אלוהים חשובו לטויבו. על זה אומר הרמב"ן, על כל הפרשה זו להודיע לנו כי הגזירה אמת והחריצות שקר. זה לומדים מפרשת יוסף הצדיק. הגזירו אמת והחריצות שקר. למעשה זה עניינים מדי יום ביומו שאפשר לראות ולהתבונן, אבל אם ניגשים ולומדים את השעה בתוכן, אז לא נשברים כשבאמצע הפעולות יש כל מיני נפילות. כי יודעים, זה המקסימום שאני יכול לעשות, והוא מתכונן כבר, הוא מקווה ומצפה לטוב שהפעולה יעבור בשלום. לא עבר בשלום בדבר גשמי, לא יצא כפי התוכנית שלי, אומרים כל מה דוד אחמונה לתאבובית, השם יתברך כבר ידע מקודם שכך יהיה, למה, מאיפה אני יודע? כי הרי בטחתי בו לפני הבחירה, התחננתי אליו שיביא לנו ויזמין לנו את כל הפעולה וההשתדלות, מה שטוב לי, נו, הביקשת, יש, השיחה נהנתה, הנה עשית, ובסוף יצא כך וכך. מי אומר שזה לא יצא לפי התוכנית שלי, שזה לא טוב? הוא רצה שנדבר את השידוך, ובסוף לא יצא לפועל. הוא ידע שכך צריך להיות. הוא רצה שנדבר, הוא רצה שנתעניין, הוא רצה שנלך לראות את הדירה הזו וזו, וכל הפעולות הגשמיות שהולכים לקנות וכו' וכו', והוא ידע שבסוף לא יצא לפועל. מי אומר שזה לא הדבר הטוב? זה הדבר הטוב שעשינו, ובסוף יצא מה שיצא. זה הכל כשבוטחים בו, ולא כועסים ולא מצטערים על מה שיצא, לא לפי התוכנית. זה מרגיע כשלומדים את החלק הזה. אולי מתאים כאן לספר כאן סיפור, שני סיפורים, שדווקא מתאים לשיעור, שמדבר טוב, מפעולה טובה, ממצווה, יוצא רק דברים טובים. מספר אברך קופמן, נכד של הרב רב אברהם מוישה ברב חיים קלר, מהסיפור שסיפרנו בערב חג השבועות בשיעור 157, הוא מספר כך, במוצאי יום מנוחה, י' ג' תמוז תפשין פי, בחלום, הסבא קלר מסתובב מצד אל צד בחדר שלו בבית, איפה שהיה גר בגבעת שאול, כשהגיע כאן בירושלים לפני מושב זקנים, והוא מסתובב בכל החדר, צד אל צד, כך רואים בחלום, והוא אומר בדאגה, חמישה ספרים, חמישה ספרים, הספרים, חמש ספרים, חמישה, כמה פעמים הוא אומר את זה? וקופמן הנכד אומר לסבא, סבא, תחזור לשמיים, איך אתה מגיע כאן? דבר ראשון, כתוב ספרי קבולה לפי הזוהר הקודש, כשחולמים חלום ורואים איזה נפטר, ויודעים בחלום שהוא כבר לא בחיים, אז צריכים להתייחס לחלום. וכאן היה שקופמן
אמר לסבא, מה אתה עושה כאן? תחזור לשמיים. ואז הסבא מראה עם האצבע על 5 ספרים שהם מונחים על כיסא, והספר העליון רואים שזה בצבע מסוים עם תמונה, וכתוב שם כל סיפורי הבעל שם טוב על הספר הראשון מלמעלה, ושאר 4 ספרים לא מזהים בחלום. הם מונחים אחד על השני על הכיסא, והסבא מראה עליהם ואומר, אני לא יכול לעלות, אני לא יכול להתקדם בגלל 5 ספרים האלו. והוא מאוד מודאג, וככה הוא מסתובב עוד ועוד. ואז קופמן הנכד אומר לסבא, סבא, אל תדאג, אני אעשה כל מה שביכולתי לעשות בעניין 5 ספרים. אתה יכול להיות רגוע, תחזור למקומך בשלום. ואז הוא נכנס לחדר אחר, אחרי שהוא שמע את זה שהכל יהיה בסדר, הבטיחו לו, נכנס לחדר אחר, ושם היה ציבור ששרים ורוקדים מאוד בשמחה. ושם הוא נעלם. והיא בבוקר, והנה חלום. תקף רשמו את כל החלום. ועל הבוקר התקשרו לבן היחיד, לספר את כל החלום. מיד אחרי תפילת שחרית, הבן הלך לבית האמא שלו, שהיא תחיה, שהיא שכנה של הבן בגבעת שאול. והוא רוצה לדעת מה הוא רוצה האבא שלו. הרי משהו מעיק לו, עניין של 5 ספרים. התחיל לחפש, והוא בדק את הספרים שיש שם בבית. הרי כמעט ולא הביא משם ספרים, אבל כאן היה לו כמה ספרים. בודק מה רוצה האבא. אבא ספרים היה שם בלי שם. החלק עם השם שלו, עדיין לא יודע הבן להסביר שום דבר מה שקורה. הוא מתקשר לאחותו שהיא גרה היום בארגנטינה, וסיפר לה את כל העניין החלום. הוא אומר לאחותו, נא לבדוק מה שאפשר, צריכים לעזור לאבא. בלילה, כשאף אחד לא היה בבית הכנסת, באו כמה נכדים מארגנטינה לבית הכנסת לבדוק בפינה שהוא ישב שם ליד ארון הספרים. בדקו אחד אחד את הספרים, ומצאו שם, ברוך השם, ספר אחד, שכתוב שם השם של בנו יחידו, שזה שייך לבן. ומשם הלכו לבית של אחד מהנכדים, שהנכד הזה הוא עזר לסבא להתארגן לפני נסיעתו לארץ ישראל, כשצריכים לרוקן את הדירה, אז הסבא נתן לו 2 ארגזים עם ספרים להשאיר אצלו. אמר הנכד, צריכים לבדוק שם מה שיש, עד היום לא בדקתי. הנכד מחפש, והוא מוצא בתוך 2 ארגזים, דבר ראשון, הספר הראשון, מיד כשהוא פתח את הארגז, הוא רואה שזה כל סיפורי הבעל שם טוב, זה הספר הראשון למעלה. כפי שהסבירו, אז מבינים שזה ממש אותו צבע ואותה תמונה, בדיוק מה שהוא תיאר, וזה מה שראו בחלום. זה היה ספר העליון מתוך 5 ספרים. חיפשו את כל הספרים, 1, 2, 3, מצאו שכתוב שם השם של הבן. זה היה בתוך 2 ארגזים אצל הנכד, והספר הרביעי, זה שייך לבת מארגנטינה, יחד עם 5 ספרים, 1 בבית הכנסת ו4 אצל הנכד. הבן מירושלים שמע, אז הוא נתן מיד הוראה ש4 ספרים שכתוב השם שלו, ששייך אליו, הוא ביקש שם המשפחה לאחד הנכדים, נא להעביר את 4 ספרים ששייכים לו, מתנה לאחד ממכריו שם בארגנטינה, למחוק את שמו, שאין לו כבר בעלות עליהם. והספר החמישי, שם היה מפורש שזה שייך לבת, והחזירו מיד לבת שהגרה בארגנטינה. אלו הם הספרים שהם מצאו. ספר הראשון כבר אמרנו, כל סיפורי הבעל שם טוב. השני היה כתוב, חפץ חיים על מסכת אבות. השלישי היה כתוב רק, חופץ חיים. ספר הרביעי היה קונטרס הדרכה לבן ישיבה. הספר החמישי היה בספרדית, השפה של ארגנטינה,
ששם מסופר בספר איך בנו תלמוד תורה הראשון בארגנטינה ותולדותיו של הצדיק שהקים את התלמוד תורה. בסדר? למחרת, ביום שני י' לתמוז, הכל על מקומו כבר בא בשלום בחסדי שמיים. הבן סיפר בהתרגשות כל זה לרב שלו, הרב רבי יצחק קולדצקי, שהוא חתנו של הגאון רב חיים קניאבסקי שליט"א. אחרי שהוא שמע שהכל על מקומו בא בשלום כבר למחרת, אז הוא התקשר, הרב קולדצקי התקשר לבן, הוא אמר לו שיש לו מצווה לזכות את הרבים ולפרסם הסיפור לתועלת הנשמה של האבא שלו, לעילוי נשמת רב אבוהום מוישה בן רב חיים, שהוא עלה למרום בחוו ניסן ונתמן בהר הזיתים בליל כ"ז ניסן תש"פ. ומכיוון שקו השגחה פרטית זכה לפרסם בערב חג השבועות בשיעור 157 בשער הביטחון את הסיפור המופלא של רב אברהם מוישה, שהיה דבוק 74 שנים בקיצור של חונורוך מדי יום ביומו, והרי אמרו חז"ל הקדושים בגימורי בש"ס פעמיים במסכת ברכות דף ל"ט סוף עמוד ב' למטה, וכן במסכת שבת דף קי"ז סוף עמוד ב' גם למטה, ששני האמוראים רב עמי ורב אסי עשו ברכת מוציא לחם מן הארץ על חלה של העירוב. למה? מכיוון שעשו בו מצווה אחת, ראוי ונכון לעשות בהם עוד מצווה. כך באמת נפסק בשולחן ערוך סימן תף קוף חוף זיין בהלכות יום טוב בדיני עירוב תף שילין. ועוד חמש פעמים בשולחן ערוך בכמה הלכות בקצרה, כגון בסימן חפ"א בהלכות ציציס, כתוב שבעלי נפש מחמירים לגנוז ציצית שנפסלו או להניחן סימן בספר. למה? עשו בהם מצווה אחת, ראוי לעשות בהם עוד מצווה. בסימן ריש צדיק זין הלכות הבדלה מוצאי שבת כתוב, יש אומרים שמצווה לברך בורא מיני בשמים על הדף של מצווה מחג הסוכות כדי לעשות בהם עוד מצווה אחרת, אף על פי שהוא יבש כל עוד שיש בו קצת ריח. למה? מצווה אחת עשית בדומם הזה, תעשה בזה עוד מצווה. בהלכות פסח סימן תף עין ג' כתוב, נהגו כל כלל ישראל שמקצת זה שבוצעים מהמצה האמצעית בליל הסדר, משמרים אותו לאפיקומן. למה? כדי לעשות במצה עוד מצווה אחרת. כך הונחנו. ובסימן תף ממהי בערב פסח כתוב, נוהגים לשרוף ערבות של הושן רבה עם שריפת החמץ או בתנור בשעת אפיית מצות, וזה כבר מובא גם כן באוזרוע, מהריל, מרשל, כנסת הגדולו. כאן רואים כמה היה חביב על הראשונים כמלאכים ההלכה שכל דבר שנעשה בו מצווה אחת, ראוי ונכון לעשות בה מצווה אחרת. בשביל מה הבאנו את זה? אשר על כן מצווה על קו השגחה פרטית לפרסם כאן גם סיפור זה לתועלת המאזינים היקרים והחשובים שמטריחים עצמם מדי יום ביומו להאזין סיפורי אמונה ושיעורים ודברי חיזוק בקו השגחה פרטית, וילכו מחיל אל חיל מסיפור זה ששמענו לעוד סיפור באותו העניין. כאן נראה, לפי ראות עינינו, שביום י' ד' תמוז השנה, כנראה שרב אברהם מוישה קלר, הוא כבר זכה לעלות שם בדרגה יותר גבוהה, כפי שהוא ביקש בחלומו. אז למחרת, בתזבב תמוז, התחילו כבר השפעות טובות, הנה הסיפור לפנינו. שרשרת של השגחות פרטיות. ובכן, ביום שלישי, תדבב תמוז, היורצייט של האור החיים הקודש, בבוקר, מחכים שני יהודים טובים בבית הכנסת, שלהתקיים ברית מילה.
מה עושים יהודים טובים כשמחכים לברית כמה דקות עד שהסנדק והרב יגיע? אחד אומר תהילים, ואחד לומד חומש עם הפירוש של אור החיים הקדוש לכבוד היורצייט. ובינתיים, כל אחד בספר שלו, שומעים איך שיהודי בצד קורא קריאת שמה, זה עדיין היה לפני סוף זמן קריאת שמה, יהודי עם תלית ותפילין, אומר בהתלהבות, בכוונה, ככה כמו שצריך, קורא קריאת שמה. משום מה, כדי שיהיה כאן סיפור יפה, היה נשמע מהצד, כמו שאומר מתוך ההתלהבות, שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. היה נשמע ככה בצד, כמו שאומר אחד. היהודי שאומר תהילים, קוראים לו רב נפתולי, אומר לשכן שלו, באמצע לימוד החומש עם אור החיים הקודש, בדיוק היום בבוקר, למדתי בספר הקדוש קיצור שולחן ערוך בסימן י' ז' שצריכים להיזהר לא להאריך באחד בדלת, אין שם דגש, שלא יהיה נשמע אחד דה. הוא כתב נקודות עם עין בסוף, להיזהר עדיף לומר אחד, והוא כותב עדיף שלא יאריך מאשר יאריך ויקלקל. היי צריכים לכוון? הכוונה אפשר לכוון גם כן אחרי שאומר את המילה אחד. כך אומר באימפריק תהילים לשני. מחייך השכן שלו רב שיה, באמצע הלימוד של החומש ורחיים הקודש, ואומר לו, גם אני למדתי את ההלכה הזו לפני כמה ימים. וואה, מעניין. כך נכנסו לשיחת מרעים, וכל אחד אומר לחברו, שכבר נתחדשו להם כמה הלכות שלא ידעו עד היום. ובזכות זה שהם לומדים, הם מקיימים אותם. כל אחד יש לו את הסדר שלו, בשולחן ערוך, בטור, ברמב״ם, במשנה ברורה. משום מה קיצור שולחן ערוך? קיצור שולחן ערוך היה נראה, אולי זה בחורים צעירים, ילדים, אבל מי שהם לומדים את זה בתקופה האחרונה, הם מקיימים עוד כמה הלכות שלא ידעו עד היום. אחד מברך את השני, יהי רצון שנזכה לישועה קרובה לבוא, אמן. מספר רב שיה לרב נפתולי באמצע תהילים. רב נפתולי מפסיק בין התהילים, והוא שומע שרב שיה אומר לו, הרי אנחנו בבית מחכים כבר בכליון עיניים לזיווג ההגון עבור ביתנו הבכורה, שהיא כבר עברה את גיל 24. נתעוררתי בערב חג השבועות, מהסיפור ששמעתי בקו השגחה פרטית, מבעל הקיצור שולחן ערוך. ומחג השבועות, שזה חג שרוצים להתעורר עוד משהו בלימוד התורה, קיבלתי על עצמי תוספת לימוד בכל יום כמה סעיפים בקיצור שולחן ערוך. חז"ל הבטיחו לנו שספסוי סוף דוי ובויס בקבר, והיא רצון שהרב שלוימה ברב יוסף גמצפריד ימליץ טוב בעדינו לישועת זיווג הנכון לביתנו היקרה. רב נפתולי מצידו מברך אותו בברכת ישועה קרובה לבוא, אמן. כך נוהגים בישראל, יהודי צריך ישועה, מברכים אותו. אבל הוא מוסיף עוד משהו. רב נפתולי אומר לו, אף אני בחלומי קיבלתי על עצמי גם כן ללמוד בכל יום עמוד שלם בקיצור שולחן ערוך. זה נקרא עמוד היומי. וברוך השם הוא אומר לו, היום 40 יום שזכיתי כבר ללמוד מחג השבועות עד תזבוב תמוז, הנה היום 40 יום כבר שכל יום אחרי שחרית אני לומד את זה, וכן יהיה רצון שהוא ימליץ טוב בעדי לישועה בפרנסה, בהרחבה, אני נמצא בחובות, יהיה רצון שהחובות שאני נמצא בהם יתהפכו לזכויות. כמובן שרב שי גם ברך אותו בברכת הצלחה. עובר דקה, אומר רב שי לרב נפתולי, אולי מן השמיים מזכים אותנו יחד כאן בהשגחה מיוחדת לישועת שנינו? אולי מהמפגש הזה שכל אחד מדבר מליבו, לי יהיה ישועה לזיווג בשל הבת שלי, אולי לך יהיה דמי שטחנות בהרחבה? אתה צריך פרנסה, אמרת. אומר לו רב נפתולי, הייתי מאוד שמח, אבל אינני שטחן, מעולם לא דיברתי שידוך אחד אפילו. זה לא המקצוע שלי.
אמר לו רב שעיה, זה לא כל כך מעניין מה שהיה עד היום. אם אנחנו מאמינים בהשגחה פרטית, אז תוכל להיות השטחן אצלי. אני רק רוצה להגיד לך, שטחן אפשר להיות בהרבה בתים, יש אלפי בחורים ובחורות, בחורים וגם בסוריה יש בשפע, אבל דע לך שכדאי לך לעבוד אצלי. ביתי עובדת, היא חסכה מהעבודה שלה 4,000 דולר, וכמה שהיא שמה בצד, גם אני שמתי בצד, גם אני שמתי עבור הבת שלי 4,000 דולר, יחד 8,000 דולר, שרוב האחרונים פוסקים שעם 8,000 דולר יש מה לעשות עם זה. כדאי לך לנסות. אוי מה ואוי זה, בלי לשאול, מוציא דף ועת, כותב כפשעי האבא של הבת המבוגרת, כל הפרטים של ביתו ושלו, והסבא, הסבתא, כל הפרטים אשר נוהגים לכתוב, הכל רשום, כתוב וחתום, ובלי שרב נפתולי יבקש, אז הוא פשוט נתן לו את הפתק, כך שיהיה בהצלחה. מיד כשהוא רב נפתולי לוקח את זה, שומעים, ברוך הבא. כבר חשבו שהשידוך הגיע, אבל מתקיים הברית מילה, נו, פרגים שעומדים, התחילו הברית וכל אחד מהם התפלל לשועתו בעת הרצון של הברית. ויהי ממחרת, אחרי תפילת שחרית, נפתולי נוהג כל יום ללמוד את העמוד היומי של קיצור שולחן ערוך, בהשגחה פרטית מיוחדת, השם התברך העלים את הספר קיצור שולחן ערוך באותו יום בארון הספרים. למה? כדי שיצא כאן סיפור, אם היה מוצא את זה, היה לומד והולך הלאה כמו כל יום. אבל הפעם השם רצה שלא ימצא את זה. נו, אז נשמע מה שקרה. לא היה לו זמן לחפש בבוקר בשעת התפילה את הקיצור שולחן ערוך על השולחנות, אז הוא דחה את הלימוד להמשך היום. הרי לא קיבל על עצמו ללמוד את זה דווקא בבוקר. מהבוקר עד הלילה. הוא דחה את זה להמשך היום, זה בלילה אחרי תפילת מעריף שהוא התפלל בבית כנסת אחר, הוא ידע שעוד לא למד היום את הקיצור שולחן ערוך, אז הוא מחפש את זה. ניגש לארון הספרים במדף של הלוחה, הילד איננו, אין כאן קיצור שולחן ערוך, אבל בקטלוג כתוב שכן נמצא. אז כנראה זה על אחד השולחנות, יש עוד יהודים טובים שרוצים ללמוד בזה. עשה סיבוב עדין בתוך הבית כנסת, והנה הוא רואה בפינה, יושב לו איזה יהודי צעיר, ולומד בעדינות, במתיקות, מתוך הקיצור שולחן ערוך. הוא מסתכל ורואה, כן, כן, את הספר הזה הוא מחפש עכשיו. נפתולי רוצה ללמוד, אבל זה לא מצדיק שיפריע למישהו אחר. המתין כמה דקות בצד, ובינתיים הוא מתבונן בבחור. באיזה עדינות ומתיקות הוא לומד. אחרי כמה דקות הבחור סגר את הספר, ורב נפתולי מבקש ממנו את הקיצור שולחן ערוך. בשמחה, קח את זה בבקשה, ואחר כך המקום זה כאן במדף. ובינתיים, השם יתברך עשה שבהשגחה פרטית, אז הוא נכנס איתו לשיחה, מדברים כמה דקות, והצעיר שיושב שם מספר לו שבעצם בלימוד הזה הוא אומר בחיוך, חוץ ממצוות הלימוד של ודיברת בום, הוא גם מקיים מצוות כיבוד אם. מה זאת אומרת? בכל לימוד מסמכים את ההורים. אבל כאן הוא מספר כך. אומר הצעיר, האמא שלי שמעה את הסיפור מקו ההשגחה הפרטית, ומאוד נתפעלה מכל הסיפור. אחרי חג השבועות היא דיברה עם האחות שלה בעניין הזה, והאחות מספרת שהיא גם שמעה את הסיפור, והבן שלה סיפר לה שהוא לומד בישיבת מיר, ושם הגאון החסיד המשפיע רב יוסף נחמיה הירשלר שליטה, שהוא נקרא ראש חבורת החסידים בישיבת מיר, עשה הלוך אל המעשה. הוא באמת הגיע אליי והתייעצנו שעה שלמה הוא דיבר, הוא עשה הלוך אל המעשה והדפיס דף חודשי לעשרות בחורים בישיבה, שירשמו בכל יום שלומדים 4 סעיפים, וכולם נתעוררו שם. כך מספרת הדודה שלי לאמא שלי. מספר הצעיר בן ה-25 לרב נפתולי, ואומר כך, אמא שלי שמעה מאחותה כך שיש התלהבות בישיבת מיר? אמרה לי האמא,
אולי תקבל על עצמך גם ללמוד בכל יום 10 דקות בקיצור שולחן ערוך, ואני יחד איתך מקבלת על עצמי גם 10 דקות לומר תהילים לישועתך, לזיווג הגון. כמה שאני אומרת תהילים ומתפללת עבורך בתהילים היומי, אני אוסיף תוספת. אני 10 דקות תהילים, יחד דוד המלך ימליץ, יחד עם רב שלמה גנצוויד, שאתה תלמד 10 דקות ללמוד ולקיים, אז בעזרת השם יהיה ישועה. נו, כשאמא מבקשת מהבן שלה והיא מוסיפה תהילים, אז בטח אני צריך לקיים את זה. ומיד קיבלתי על עצמי, אז הוא מסביר לרב נפתולי שהוא בתוך הלימוד הוא מקיים 2 מצוות יחד, גם כיבודים. רב נפתולי מרגיש שמן השמיים כנראה משהו מזמינים לו, בגלל זה הוא לא מצא את הקיצור של שולחן ערוך היום, וכאן הוא מחפש את זה. השם אינו ליודוי, אולי מהשם יוצא הדובו. רב נפתולי רושם, לוקח ממנו את כל הפרטים, והבחור מספר לו, יחד עם הודעה זו, שהסבא שלו הכין כסף עבור דמי שטחנות, יחד עם האבא שלי, הוא אומר, והכינו ביחד 7,000 דולר. נו, 7 ו-8 זה טוב מאוד, זה 15 ביחד. מאותו יום התחיל לעבוד, זין תמוז, הוא בשעה טובה ומוצלחת, נשבר צלחת. השבוע לא ידעו בכלל מתי היורצת של הקיצור של שולחן ערוך, אבל כשרשמו בזיכרון דבורים חופכס תמוז, אז מישהו אמר שם, חופכס תמוז, יש יורצת עכשיו שהתפרסם, חופכס תמוז זה היורצת של בעל הקיצור של שולחן ערוך, מטוב ריש ממבוב, 134 שנים, וואה, התרגשות. החתן ואבי הקלה והשטחן, שלושתם למדו בקיצור שולחן ערוך יום ביומו, בכוונה תאורה וברצינות, וזכו כולם לישועה גדולה. כל אחד בירך שם לחיים, ופרחו שרב שלמה ברב יוסף ימליץ טוב לטובה ולברכה, וגדול יהיה כבוד הבית האחרון מן הבית הראשון לבניין עדי עד אומן סלו. כשעושים דבר טוב יוצא מזה רק דברים טובים, ברוך השם, שסייעתא דשמיא שיהיה לכולם. נו, אז עוד משפט אחד קצר על פסוק קס"ה מתחילת התהילים, שזה בפרק ת"ז פסוק ג', ירבו הצבוי סום אחר מוהורו. אומר דוד המלך לפני הקדש ברוך הוא, הרבית עיצבונות לבני האדם. יש הרבה עיצבון בעולם. בעיצבון תוכלנו כתוב על אדום הראשון. הרבה עיצבון כתוב על חבו. דוד המלך אומר לפני הקדש ברוך הוא, ריבוינו של אילום, הרבי סו עיצבוינו לאבוי סו אילום. זה כבר לשון עבר. אהבות העולם עברו הרבה הרבה עצבונות, הרבה עצב. אומר הקדוש ברוך הוא לדוד, שמה הפסידו כלום? הם הפסידו אצלי. בל אסיך נזקיהם. לפי המדרש הילקוט שמעוני מצטרף כאן, שתשובת השם התברך לדוד המלך, שיש תקנה להזכיר זכות אבות לפני הקרבת קורבן אטומית בכל יום. בל אסיך נזקיהם, אני לא מקבל את הנסחים בית המקדש לפני שיזכירו את הזכות האבות. נכון שהיה להם קשה, אבל הם הרוויחו מזה. אומר רב לוי, אומר המדרש, בשם רב אידי, שלא ישו חלוקים נחלקו האיסורים. האיסורים בעולם נחלקים לשלושה חלקים. אחד נטלו אבות העולם, זה כבר לא שן עובר. גדוי לישראל, אובו ישראלום, הם נטלו שליש מהאיסורים. ואיך עוד דוי רוי של שמד, שמבינים מהדרש, המדרש זה כבר גם כן היה, לא שן עובר כבר, זה כבר היה בדורות של השמד. ואחד בקרוב, בימים הבאים עלינו לטבע ולברוכו, מלך המשיח, כאן נשאר לנו רק לבקש ולהתחנן, ולהגיד ריבונו של עולם, הרבה איסורים כבר עברו כלל ישראל מעוז ועד היום, הרבה עיצבונות,
נמצאים עכשיו בתקופה, נכנסנו כבר לחודש אוב, שאנחנו רוצים שיהיה מנחם אוב, נמצאים עכשיו בתקופה מסוימת בתוף שינפי, בלגן גדול, כל אחד נהיה מגיד ונביא, כל אחד אומר תחזית אחרת, מה הולך להיות עכשיו, איזה חגים מגיעים בתשרי, איזה סוגי חתונות ואיזה שמחות, איך הולך בבית כנסת, כך וכך אנשים, כל אחד יש לו תחזית אחרת. צריכים רק תחזית אחד, שניצג בכהל גודל ריבונו של עולם, שלא ישו חלוקים של איסורים, השלישי זה המלך המשיח, כל העצבונות כבר לא שן עובר, מחכים רק שיבונה בית המקדוש, היומים בבואים עלינו לטבע ולברוכו, שיהופכו לנחומס ירושלים, שמחס ירושלים, כל המסבל על ירושלים, זוי חברו יהיה בנחמוסו כתוב בסוף מסכת טייניס, אז בנחומס יוין, שיהיה באמת שיבו דנחמתם, כל המפורשים, נחמו נחמו עמי, ביומים אלו יספקו לסוסינו, לשמחו, לישוע ולנחומו, כל הברוכס והצלוחס, כל הישועס, בשמחו רבו, שיבונה בית המקדוש, אשתו בגולו ובזמן קורי ונעימה אומן. השיעור מתוך קו השגחה פרטית. ניתן לשמוע שיעורים וסיפורי השגחה פרטית בקו השגחה פרטית. מספר הקו מישראל 02-30-11-300, 02-30-11-300, מארצות הברית 164-658-52-979, מאנגליה 03-30-39-00-48, מבלגיה 323-369-6766.